השולחן הפתוח, יום רביעי. אנחנו כאן בתל אביב, רחבת המוזיאון. יש כאלה שהזכרו את זה אולי כרחבת ההפגנה שהייתה של הימין, בסימני הפגנות לאחרונה, אבל אנחנו כאן לעשות טוב לעם ישראל, בשביל זה אנחנו כאן, לשאלות שלכם, לסרטונים שלכם, לתגובות שלכם מהבית, ולדון בענייני היום. ערב טוב, עורך דין יורם שפטל. ערב מצוין, אם הזכרת הפגנות, הזכרת את רחבת המוזיאון, אז איזה הבדל בין ההפגנה שאנחנו עשינו, שלקחנו נגד, בחלק, כן. נגד הממסד המשפטי, היה פה, לא היה פה שום סימן הכי קטן לאלימות, הייתה איזושהי התפרצות של חרפות וגידופים כלפי מישהו, הספסוף האולפנים, המחבל או תקשורתי, התפרע בעניין הזה. לעומת זאת, שום מילת גינוי, שום מילת הסתייגות, מהפרעות שהיו אתמול בירושלים. טוב, אמת, אנחנו נדבר גם על זה. נגיע גם לזה. זה פשוט הזכיר לי רחבת המוזיאון מצד אחד, ומה שהיה בבלפור אתמול מצד שני. כן, עורך דין ארי שם, ערב טוב. ערב טוב לכם, זה. אני אמשיך את הדברים שיורם אמר. קודם כל, נדבר עוד על ההפגנה, אבל מי שהתפרע באמת היה קומץ, אבל אני אדבר על התקשורת הפעם. בזמן שאמנון אברמוביץ' פה גודף, על ידי חלק מהמפגינים, או בוקר על ידי חלק מהמפגינים, ואיש לא התקרב אליו אפילו, התקשורת קינתה את זה, אמנון אברמוביץ' הותקף. שים לב לטרמינולוגיה, תקיפה על פי חוק העונשין, זה אם נגעתי בך שלא כדין. לעומת זאת, שדוקטור אבישי בן חיים, ידידינו, נוגעים בו אתמול, אז מהתקשורת או מכל מיני אנשים, אני שומע, לא, זה לא היה תקיפה, זה סתם נגעו לו במיקרופון וכל מיני שטויות, תראה את הדאבל סטנדרט החמור שלהם. קודם כל, אמות מידה כפולות. אמות מידה כפולות, סליחה, יורם. שנית, זה לא רק התקשורת. גם הבת של עמוס עוז, התעמולנית השמאלנית הקיצונית. פרופסור פניה עוז זלצברגר. כן, זלצברגר. זלצברגר זה הר מלח. מלח, כן. ואכן היא מלוכה וחמוצה כמלח. היא קראה לשבור לסתות. לסתות, כן. ולהכניס למעצר. כן. לשבור לסתות ולהכניס כן. למעצר על מה? על דברי גידוף. גידוף, כן. על נכון. דברי גידוף, נכון. הוותו לא. כן. והדברים האלה ידהדו. כנראה עד בלפור אתמול, וראית את המיצג שבהחלט ההר מלח הזה אחראית לו בצורת התבטאות שאינה אלא קריאה לאלימות. כן, אנחנו עוד נחזור גם לשם, כי גם הסרטונים מהבית בעניין הזה. אני רוצה לפני הכל, כי שואלים אותנו כאן מה דעתנו יאיר, מה דעתנו על יאיר אוחנה, מה דעתנו על התוכנית הכלכלית עכשיו. אז ככה, לתוכנית הכלכלית יש לי משהו, יש לי רגשות מעורבים. קודם כל, זה קצת משונה שאנשים, גם מיליונרים, יקבלו את המענק הזה והוא יהיה לכולם. אבל מצד, וזה מדויק לחלוטין, אני גם מוכן לקבל אנשים שיבקרו את זה מהצד הליברלי, האמיתי, הכלכלי, שיגידו, זה הזמן לחסוך וזה ייפול על כולנו, כן? אני לא יכול לקבל את אנשים שצועקים איפה הכסף, ועכשיו אומרים, למה מחלקים כסף לכולם, כשברקע יש דבר אחד. אני חושב על עשרות או מאות אלפי משפחות, יהודים, ערבים וחרדים, כן, שפתאום יקבלו 3,000 שקל, ועבורם זה פותר, זה יקה את העוקץ. זה כמו חמצן ואוויר לנשימה. בדיוק. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. תאמין לי בועז שאני בן אדם שתורם. בתקופות טובות שלי אני תורם יותר, בתקופות הכי רעות שלי תרמתי פחות. כל מי שמבקר את זה, את הדבר הזה, ולא כותב בפייסבוק שהוא מתחייב לתרום, ואני גם אגיש את הקבלה, הוא צבוע וצדקן. מה שצריך להיות, זה אומרים תמיד, העם שלנו מגובש, בוא נחליט כולנו פה עכשיו, תראה איך היפלתי אתכם, כן? שבקטנה אני יודע, שאנחנו שלושתנו מפה תורמים, מראים שתרמנו לכל מיני עמותות או למשפחות נזקקות, ואני מקווה שזה יהיה המהלך. אני לא מציר אחריות מהציבור. אתה יודע מה קניתי? זה תמיד אנחנו מדברים בענווה ותורמים ב... תמיד תורמים בצנעה ובזה. הפעם אני זורם איתך. נכון. אתה תעלה קבלה, אני אעלה קבלה, נעלה ברשת. פרויקט מיוחד. מני אסיה גם יעלה קבלה. זה ברור. חברים, מי שתורם, שלחו אלינו, אנחנו נפרסם גם את הקבלות שלכם. נראה באמת שעם ישראל תורם. אני זורם לגמרי עם הרעיון הזה, ככה צריך לפעול, יורם. גם לי כמובן אין התנגדות לרעיון הזה, ואני מקבל אותו בברכה. יש בעיה ודילמה גדולה מאוד בהקשר למה שצריך לעשות. מצד אחד, עמלנו שנים להוריד את היחס חוב תוצר
עד פחות מ-60%, והוא הולך לעלות עד סוף השנה ל-80%. וזה קטסטרופה. כי זה ייקר את הריביות של הלוואות שהמדינה לוקחת, זה יגדיל את התשלום לחובות במסגרת תקציב המדינה, ובכך יקטין את האפשרות להוציא כספים על מטרות אחרות. זה קטסטרופה. יחד עם זאת, כל עוד בגץ מניח למערכת הפוליטית לפעול לפני שהוא מתערב וכופה עליה את רצונו, יש לנו מערכת פוליטית שהיא דמוקרטית למופת. בדמוקרטיה, כשבגלל צעדים בדלת ברירה, לא מדיניות כלכלית כושלת, אבל בגלל צעדים בדלת ברירה של הטלת סגר של שבועות ארוכים, כמעט 3 חודשים, על כמעט כל האוכלוסייה, אי אפשר, זאת אומרת, במדינה דמוקרטית, ממשלה לא יכולה שלא לתת פיצוי לכל אלה שאיבדו את מקום עבודתם, בין שהם פוטרו, בין שהם הוצאו לחל"ת. וזה עולה הון כסף. וזה המכה הנוראה של הקורונה הארורה הזאת, ויש לי חשש שלא יהיה מנוס, כי אצל יהודים חיי אדם זה הערך הכי עליון שקיים. יותר מאצל כל עם אחר, חיי אדם, יש לי חשש שבגלל זה אנחנו הולכים להיכנס לפחות לסוג של 60% סגר, 50% סגר. כן, טוב, זה נקודה מעניינת. ארי, הרעיון שלך כאן שאנשים יתחילו לתרום, תסתכל את התגובות ברשת, וגם כאן כותב אבי, גם אני תורם עכשיו לאור בוחר ארגון חירום, כן. 20 פעמים חי, חשוב לתרום לארגונים האלה שהסיפור הזה ילך לאזרחים הביתה. כן, נו, זה גם אני מתאר לעצמי שעזוב מה הרעיון שלי, אני מתאר לעצמי שרבים יעשו את זה, אבל צריכים באמת שתהיה איזושהי תנועה רחבה. אני אומר את זה גם בשביל השקטת המצפון, מה זאת אומרת? ואדם יכול לפקוד שנותנים לכולם 750, אני רואה כל מיני חברים שלי עם כסף, כן? בוכים בפייסבוק נגד ביבי, מה 750 לכולם? קודם כל תתרמו. אגב, אחרי שתתרום, אני אתווכח אגב, איתך. אגב, אותו הספסוף, אבל ממש אותו okay. הספסוף, okay. אולפנים בעיקר, okay. שבא בביקורת למה לא מסייעים מספיק okay. למאות אלפי המובטלים, אלה הראשונים שעכשיו צועקים, בוודאי. למה נותנים לכל אחד סכום כזה ואחר. תראה, יש פה מסע מאורגן שנמשך מהרגע שנתניהו נכנס לבלפור, שלנסות להפיל אותו על ידי זה שטוענים טענות סרק, שכל מה שנתניהו עושה זה לא נכון, אבל הכל. כן. דרך אגב, עם כל הצער הנוראי, בעלייה במספר החולים, או לא חולים, הנדבקים בנגיף, עדיין אנחנו המדינה היחידה, וצריך לשוב ולהזכיר את זה, בעולם המערבי, עם עשרות אלפי נדבקים, שיש בה פחות מ1% מתים מתוך הנדבקים. יש כ-370 נדמה לי מתים, ולכן, ויש למעלה מ-40 אלף שחלו. טוב, אני, פחות מ-1%. זה בסדר, ולכן אני טוען שאף אם מדובר במגפה, היא איננה מגפה מסוכנת. לי יש דעה קיצונית בנושא הזה. אני חושב שמוות ממחלות הוא חלק מהחיים. מותם במרכאות, או זה יכול להביא גם למוות אמיתי של עשרות ומאות אלפי משפחות, לא שווה את כל מה שאנחנו עושים, אבל לא נתווכח מזה. בגלל זה, דרך אגב, הודעתי שאני לא מצביע נתניהו לפני שבועיים בפייסבוק, בספר הפנים. מזל שלך אין ספר הפנים. אבל בוא אני אגיד לך משהו כזה. למה מזל שאין לי ספר הפנים? כי שם הודעתי שאני לא אצביע יותר בנתניהו. כתבתי שאם פייגלין לא רץ, אני אלך לים. עכשיו, בעקבות ההפגנות אתמול ליד לשכת ראש הממשלה, חזרת לקור מחצבתך. אז אני מודיע שאם פייגלין לא רץ, אז אני בוחר בנתניהו בכל זאת. יאי, רואה אותנו? רואים, כולם רואים, רואים, רואים. אתה עכשיו פותח לי תמיד את הסרטים. אגב, אני חייב להגיד תודה לידע כהן מערוץ 20 על השדרוג בתגובות על המסך. אתם יכולים לראות איך נראה התגובות על המסך. אנשים מגיבים, התגובות שלהם כך נראות על המסך. ותודה לכל מי שמפרגן לתוכנית ובכלל לערוץ 20. תודה לכם. תשמעו, אתמול, זה מזכיר לי שאתמול אני חטפתי, אני לא אכנס לפירוט, אנחנו גם מיד אחרי ההפסקה אולי נראה את סרטון ראשון, יש לנו לא מעט סרטונים הערב, אבל בתוך המערך הזה של המחאה, ישבנו שם ככלי תקשורת, ואני חטפתי לא מעט כללות, אני לא נכנס לזה, אני לא רוצה לדבר גם על זה, על, כן. על הסיפור הזה, אבל אני רק רוצה לומר לכם לאן זה לוקח אותי. כן. ואני מדבר אתכם על כמויות, גם בדרך לשם, וגם אני מדבר על החבר'ה של השמאל שם. וזה מזכיר לי את כל אלה
בא אליי אחד, אומר לי, למה אתה חוסם אותי בטוויטר? אמרתי לו, זה שלי פרטים, אתה מקלל, זכותי לחסום, אני לא נבחר ציבור. ואז שאלתי אותו, תגיד, אתם כל הזמן צועקים, זה לא אתה שהגבת לי שאין לנו רייטינג, אבל אתם פה כולם צועפים בנו, אתם כולם מכירים אותנו כאן. אז אין לך, אתם לא מכירים אותנו. בסדר, זה יורם אוהב לדבר על רייטינג ועל מדרוג וכאלה. לא על רייטינג. כן, על מדרוג. על מדרוג, אז תגיד, צפייה. כן, כן, יגיד לך, צפייה. יגיד לך יורם שהוא הולך ברחוב ולא מוסיקים לפנות אליו, למרות שאליו היו לא פונים גם. אני לא אגיד את זה, אני צריך, כן, כן. אחרים יגידו את זה. שאחרים יגידו, אז אני אומר, הכל בסדר, ברוך השם. כן, יש עוד איזה תגובות כן, מעניינות? אני רוצה, כן, ידידי ערב ויסמן משומרת הזורע וקבוצת ויסמן, שמע את הדברים שלנו כאן, כל המענק שהם יקבלו הולך לתרומה, הוא כבר כותב לנו, ואתה רואה כאן עוד כבר 1,600 שקל לחיילים, ועוד דברים שהם כבר הוציאו, אז ישר כוח, ישר כוח. תעשה אתה ב-04. דרך אגב, התוכנית יצאה ביום שישי, נתניהו אמר ביום ד' כל הכספים ייכנסו לחשבונות, אמר ועשה. נכנסו הכל לחשבונות? אמר ועשה. אני לא יכול, אני... לחשבון שלי לא מועבר כלום, אני לא יודע, אני לא בעניינים. אני לא יכול, אז מה צפחת? לא זה... לא, זה לא אומר. לא זו אף זו, אלא לנייד של המזכירה שלי הגיעה הודעה שהכסף אליי כבר בחשבון. טוב, חברים, עם ישראל מסייע לעם ישראל, וזה מה שיפה בשורה התחתונה. בואו נספיק אולי את סרטון הראשון של שאול. חשוב מאוד הדברים האלה. בואו נראה בעניין של ראש הממשלה, האיום על ראש הממשלה. הנה. בועז שלום, שלום כהן מירושלים. אני חושש לביטחונם של נתניהו בני משפחתו. איומי רצח, הסתות לרצח וקריאות לרצח אנחנו נשמעים בזמן האחרון כדבר שבשגרה, הועיל ואין מי שעוצר את המהלכים ואת הקריאות הללו. היועץ המשפטי והפרקליטות לא נותנים את ההנחיות המתאימות למשטרה לחקור ולחסל את התופעה הזאת, את הנגע הזה מן השורש. זה ניתן לביצוע, אבל זה לא נעשה. השאלה מדוע זה לא נעשה, אין לי תשובה עליה. זה יכול להיות עצימת עיניים, יכול להיות טיפשות, יכול להיות אכפתיות, וחס וחלילה, חס וחלילה יכול גם להיות כוונת מכוון. אני לא רוצה לעשות קונספירציה, אני מקווה שזה לא כך, אבל אם חלילה יישפך דמם, טיפה מדמם של נתניהו בני משפחתו, האשם ירבוץ לפתחם. טוב, שאול כאן מדבר על הסכנה לראש הממשלה בנימין נתניהו. הוא חושש לשלומו, אומר, אני רואה את הדברים האלה. הנבחר שזה אתה נבחר וקיבל אמון של למעלה מ-70 חברי כנסת. למעלה מ-70 חברי כנסת, אבל בעיניי החמור מכל זה לא נהמות ואיומי הספסוף. ממש לא. אלא השתיקה הרועמת, החמורה מאוד, של שר המשפטים, שכבר עכשיו, בסך הכל פחות מחודשיים בתפקיד, ניתן לומר בוודאות, הגרוע ביותר מקום המדינה. הגרוע ביותר מקום המדינה, ומי שמופקד על אכיפת החוק במדינה, שהוא גם פרקליט המדינה, היועמ"ש, אף מילה, לא רק זה, שמעתי שהוא מורה למשטרה להכיל את ההפקרות הזאת, ולא לעשות כלום מולה. תראה, אני באופן כללי בעד חופש הביטוי, יש לי דעה מאוד מגובשת בנושא, בתור אחד שמכיר את יגאל עמיר מקרוב, אני יודע שהוא לא הוסט. רבים המקרים שדברי ביקורת הופכים ביני המתנגדים, בעיקר מהשמאל להסתה, אני לא חושש ולו לשנייה, ברוך השם, לחייו של ראש ממשלת ישראל. זה בגלל השמירה הטובה עליו. לא, בנימין נתניהו מכל מיני סיבות. מצד שני, לא יכול להיות שאדון נתן זהבי ועוד אנשים רבים ששכחתי את שמם, אנשים מוכרים, כותבים דברים שהם נוראים וחמורים. בעיניי זה לא הסתה לפי חוק העונשין, אבל נגד גלעד קליינר, הידיד שלנו, פרקליטות מחוז דרום, רוצה להגיש כתב אישום על כך שהוא אמר, אני מייחל ולא הייתי עצוב אם לזה ולזה היה קורה משהו. לא קריאה מפורשת כמו פניה או זלצברגר, כמו נתן זהבי וכמו אנשים אחרים, וזה מה שמקומם אותי. כן, אפשר להבין בהחלט את הדברים האלה, אחר כך עוד סרטונים שלכם, שאלות שלכם. גילוי נאות, אני מייצג את גלעד קליינר. סליחה. אמרת קודם, אמרת בתוכניות אחרות, זה לא חדש לצופים שלנו. לא, בסדר, שלא יגידו. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים כאן לרחבת המוזיאון בתל אביב, מיד. חזרנו
חזרנו חברים, אנחנו כאן ברחבת המוזיאון בתל אביב, יחד עם כלי הרכב שעוברים ושווים. זה סטנדרטי ליום רגיל או בשעות האלה באזור הזה? כן, אין פה, זה לא קשור לקורונה. תשמע, זה לב ליבה של תל אביב. לא, אני אומר זה סטנדרטי שאין כלום. כן, לא, זה לב ליבה של תל אביב. בדרך כלל יורם ואני נפגשים פה, טוב, סתם הצבעתי, המצלמה לא מצלמת שם בבית המשפט. אנחנו נמצאים בערך פחות מ-100 מטר מהכניסה להיכל המשפט. להיכל המשפט, כן. כמו שזה נקרא. טוב, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, אלו כאן שאלה, למה להפגין, לקרוא להפגנה, לקרוא לרצח ראש הממשלה. כן, ראינו את השאלה הזאת כאן בהפסקה, לקרוא לרצח ראש הממשלה, זה לא חוקי? לא, זה חוקי. זה חוקי, סליחה, ואילו להפגין יחיד. יחיד על יד בית כן, של שופטת. כן, ככה כותבים לנו כאן. זה עילה לא, למעצר. טוב, הסיבה היא מאוד פשוטה, ואני אמרתי אותה הרבה פעמים, אבל זו הזדמנות חגיגית לשוב ולומר את הדברים. ה-DNA של הפרקליטות והמשטרה זה אכיפת חוק בררנית. וזאת הדוגמה הקלאסית איך זה מתבצע. קריאות חד משמעיות, ברורות, לרצוח את ראש הממשלה נתקלות בשום דבר. לעומת זאת, באה גברת בהפגנת יחיד מול בית של שופטת, קדימה למעצר. אין דבר שמדגים יותר מדוע האכיפה הבררנית הזאת המכוונת גורמת לכך שהממסד המשפטי איבד כמעט לחלוטין את האמון של מרבית שכבות הציבור במדינה. אני יכול לפרגן לידידינו דוקטור שלמה קרי, אותו איש אציל נפש, רב זכויות, משכיל, שדרך אגב יאיר וחכם, והגון מרובת ילדים גם, והגון ואמיץ, תביא אותו פעם שאני נמצא, שיורם יהיה בחול. ואותו בן אדם, דרך אגב, אני לא יודע אם אתה יודע, שיאיר גולן, הגנרל גס הרוח וסליחה, הלא ממש אינטליגנטי, גידף אותו היום, לא זוכר כבר באיזו קללות. דוקטור שלמה קרי הוכיח היום שהוא הממשיך של מנחם בגין. שמנחם בגין עלה לשלטון, הוא אמר אני רוצה להיטיב עם העם, והוא באמת היטיב עם העם. יש עיוות משפטי גדול, שלחייבים בהוצאה לפועל נשלל רישיון הנהיגה. למה? בתור עונש? הרי זה היום ונורא. וגם אם יש כאלה שהם חייבים ומרמים, על כל אחד כזה יש 95 שזה לא, וזה כלי לחסוך כסף ולהביא עוד כסף. דוקטור שלמה קרי בהצעת חוק פרטית, שאני מקווה שהיא תעבור גם בקריאה שנייה ושלישית, אבל היא תעבור. חוקק חוק לביטול העוול המגעיל הזה, וזו בשורה טובה לאזרחי ישראל ולעם ישראל. בושה שהתקנה הייתה הזאת שנים, ואני אומר לך, לא נשלל רישיון הנהיגה שלי מעולם בגלל הוצאה לפועל. אבל עדיין, זאת שערורייה בהתגלמותה, וכל הכבוד לדוקטור שלמה קרעי. ושים לב שאבירי המשפט והצדק כן. וזכויות האדם, אדם. של הדיקטטורה של בגץ, אישרו את זה. שרוממות שלטון החוק והליברליות, כן. ומה שאתה רוצה בגרונם יום יום ושעה שעה, חיו עם ההפקרות הזאת, הם הרי יכלו, מאחר וזה תקנה, כן. ולא חוק, כן. זה תקנה, כן. הם יכלו לומר, כמו שבגץ הטוב והמיטיב של פעם היה אומר לגבי תקנה, לעולם לא לגבי חוק, אבל בלי. תקנה, שזו פעולה תסביר, של הרשות, של הרשות, של הרשות של... המבצעת, בדיוק, היה אומר בגץ, אם באמת זה חוסר סבירות קיצוני כן. מוחלט, כן. נבטל את התקנה. נבטל נכון, את התקנה. וזה בגץ הישן והטוב. לא, אבל בגץ החדש שמבטל חוקים, כן. את התקנה הזאת הוא לא ביטל. דרך אגב, בגץ הישן והטוב, שמי שנכנס לבית המשפט השלום בירושלים, למבנה היפהפה הזה, שיעלה לקומה שנייה, יראה את אולם הדיונים ששכן בו הבגץ הטוב והישן. אולם דיונים יפה, אבל ישן מעץ, ואני אומר שהרמה האיכותית של השופטים שם הייתה יותר גבוהה מזו של היום. ולי הייתה הזכות להופיע שם במשך למעלה מ-10 שנים. אז לפני שנראה חברים את הסרטון, את הדברים של ירדן אורן, דברים חשובים ומעניינים, ירדן אורן ממבשרת ציון, לפני שנראה את הסרטון, אני רק רואה כאן כל מיני תגובות, כרגיל אנחנו מקבלים מבלגיה ומצרפת, וראיתי קנדה וניו זילנד וברזיל, כל אלה רק בדקות האחרונות. שמה, טוב. חברים יקרים, תנצלו את המצב, תעלו לארץ. זה הזמן לעלות לישראל, יש המון עולים, תצטרפו אליהם, זה הזמן הכי טוב, אתם מגלים את המדינה הזאת, אתם מגלים כמה המדינה הזאת מצוינת, אתם לא צריכים לגלות, אתם יודעים, אבל זו ההזדמנות לבוא ולעלות לארץ, יורם. חרף המשבר הכלכלי, שעם כל חומרתו, הוא פחות חמור מה שברוב ארצות המערב, יש שיא של כל הזמנים מששת הימים,
בבקשות לעלייה ובבקשות של ישראלים שירדו לחזור לארץ. סי שלא היה כמותו. ולא רק זה, גם הצפי האובייקטיבי והדי סחלטני אומר שתהיה עלייה גדולה בשנים הבאות. מה שמזכיר לי דרך אגב, וזה שאני לא מפחד מאף תרחיש אימים, לא מהקורונה ולא התחממות הגלובלית, ואני זוכר שאמרו שנגמר הנפט, ואני זוכר שהיו שנים אמרו האיום הדמוגרפי, הערבים עוד מעט יהיו רוב בתוך תחומי מדינת ישראל, והיום אישה... אני רואה אותך מניח תפילין כל הזמן, כן. אני רגוע, אני יודע שהכל... ותראה לצערי פעם בשבועיים. והיום, כן. והיום הגענו למצב מבורך, כן. שאישה יהודיה בממוצע יולדת בארץ יותר. ישראל, נכון. יולדת יותר מאישה נכון. ערבייה. זה בזכות החרדים, אם לא היה חרדים, אז זה היה יותר נמוך. לא, קודם כל, כן, גם, לא, הד... לא. גם זה, הדתיים זה הלאומיים כן, מביאים כן. חמישה, נכון, שישה נכון, ואפילו נכון, שבעה נכון, ילדים. גם הדתיים הלאומיים. איך שר ידידך? בר, נו, איך? תביאו שלושה, נו. תביאו שלושה, זה, אבל זה, זה, אני רוצה להגיד לך משהו. זה אמור היה להיות שיר דווקא נגד ילדה. זה כתב הלל... אבל זה יצא ההפך. בדיוק, הלל מיטלפונק כתב את השיר הזה, וזה היה אמור להיות שיר שבעיניי הוא מגעיל נגד הבאת ילדים, כאילו מבקר את האשכנזים שאומרים למרוקאים, תביאו ילדים, מה שלא נכון בכלל. הרי המרוקאים מקדמת דנה רצו להביא ילדים, היום הם השתוו לאשכנזים, האשכנזים, סליחה, השתוו אליהם. וכמו שיורם אמר, בסופו של דבר, האנשים לא הבינו את המשמעות, וטוב שכך. דרך אגב... אין אשכנזים, אין מרוקאים, כולנו ישראלים, כן, כולנו אבל, עם אחד. אבל, כן. אבל התופעה הכי מבורכת דווקא בכל הנושא של הילודה הרבה, הכי, הילודה בישראל היא בעלת ה-C מבחינת כל מדינות המערב. אין אף מדינה מערבית שיש ילודה כזאת, והדבר הכי מעודד, שהציבור שהייתה אצלו תמיד הילודה הכי נמוכה, ילד וכלב, או מקסימום ילד וחצי וכלב, שלושה ילדים היום זה הנורמה. כן, טוב, כן ירבו, כן ירבו ילדים בישראל, וגם אתם, חברים שצופים בנו מכל העולם, הגיע הזמן להרוס את הפקלאות, לבוא לכאן, יש כאן הרבה מה לקבל, מה לראות והכל. ירדן, שלמד עם בנימין נתניהו, זה מעניין, שם בגיל כזה, שם ירדן זה... לא, בגלל שתי גדות לירדן. נכון, כן. יש לכם תשובות, זה טוב. אז ירדן ממבשרת ציון, שלמד עם אליעזר יערי ומכיר את הסיפור, שמעו את הדברים שלו, הנה. מהשיטוט שלי היום ברשת, נתקלתי בידיעה מאוד מאוד מוזרה, הארץ מצוטט כמי שמצטט את אליעזר יערי גזר, כמי שלמד עם נתניהו ועכשיו מפגין מול ביתו. אז בולשיט, כדי לנגח את נתניהו מותר הכל. מותר הכל, אף גם לשקר. אליעזר יערי למדתי איתו מכיתה א' ועד השמינית בגימנסיה רחביה. ביבי נתניהו לא למד איתנו באף אחת מהכיתות, רק לקראת סיום הלימודים, שביעית, שמינית, הוא השתתף בכל מיני אירועים חברתיים כאשר הוא הגיע מחול והתאכסן בביתו של פרופסור עוזי בלר. כדי לנגח את נתניהו הכל מותר, גם לא להגיד אמת. נכון גזר? צודק? חבל, חבל. גילוי נאות היה מתאים. טוב, ראינו את הסרטון של ירדן, אגב, מבשרת ציון, יופי של מקום, גם יופי של שם, צריך לומר. לא, וגם שם נכון. לא, לא, וגם שם נכון, אתה בא מכיוון השפלה לירושלים. וזה מבשרת ציון. היא מבשרת את ציון, את ירושלים. מקום יפהפה שזכיתי להכיר בשנה האחרונה, אני נמצא שם כמעט יום כן ויום לא, מכיוון שילדיי המתוקים, ואני מקווה שגם שיהיו ליקודניקים, ניר והילי שילוני שמי גרים במבשרת, אני בעיקר אוהב את הקסטל, הם בפעוטון אצל אתי ויאיר יחי הנפלאים, ואם כבר נפרגן ואני רוצה קשרים במבשרת ובקסטל, כל התושבים הנדרים, מקום מופלא, יש גם ראש עיר מצוין שם, יורם שמעון משלנו. יש שם מינוס אחד גדול. מה המינוס? מה המינוס? גר שם אחד התעמולנים, השמאלנים הכי קיצוניים. הרבה יש, אבל זה במבשרת, לא בקסטל. מי, כן? אדון ראש השבק לשעבר, שתחת משמרתו רצחו את ראש הממשלה. טוב, בסדר. עכשיו תראה מה אתה מאשים אותי, יורם. אני לא יכול, הוא מאשים אותו יותר מאשר את יגאל. בסדר, טוב. אני לא אמרתי, אמרתי תחת משמרתו. התנקשו בראש הממשלה. התנקשו בדיוק בראש הממשלה. בראש הממשלה. תודה שעשית לי יחסי ציבור מבשרת. כן, אבל זה לא מה שאורן, ירדן, כן, ירדן. תקשיב, כן, ירדן הורן. אדון קרמי. כן, ירדן הורן, הורן בגרמנית, יגיד לך יורם, זה קרן, הוא היה חד כקרן. יש בכלל נטייה לא יפה
ללכלך, להשמיץ את ביבי על העבר שלו. קראו לו ככה, הוא היה בארצות הברית, אני אגיד שוב פעם מה שאני רוצה להגיד. הוא היה מנהל השיווק של רים בצפון אמריקה, זמן קצר אחרי שהוא בגר את הטכניון הטוב בעולם MIT, היה לו תפקיד בהצטיינות, ואז האנשים האלה קוראים לו מוכר רייטים. זה הכל. אני אגיד בפעם העשירית, אם זה ככה, אז אהוד ברק היום סוחר סמים. זה הכל. תראה, אני אגיד לך הרבה יותר גרוע. זה הגיע לרמות כאלה שישנם אנשים, אנשי שמאל, מתוך היחידה המפורסמת שסיירת מטכ"ל, שמשמיצים את אח שלו. את אח שלו, כן, זכר צדיק לברכה. כן, יש את הרוקד. לא סתם משמיצים את אח שלו, אלא משמיצים את אח שלו על התפקוד שלו במבצע אנטבה. זה מזכיר לי פרשני כדורגל. אפילו זה. פרשני כדורגל שיכולים לבוא על איזה כוכב ששם שלושה גולים במשחק ולהגיד למה הוא החיק לאוט את הכדור הזה. זאת אומרת, הם יורדים לרזולוציות של, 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 של איך היה הקרב, והם לא היו עושים את זה אלמלא יוני נתניהו, היה אח של בנימין נתניהו. מעבר לזה אני אגיד עוד משהו. או, טוב שהזכרת לי. אחד הדברים שהכי מעצבנים בביקורת נגד בנימין נתניהו, ויש לי ביקורת עליו גם אני, בייחוד בשנים האחרונות, אבל אחד הדברים שהכי מעצבנים, עכשיו קטעתי לעצמי את חוט מחשבתי, תראה מה זה קרה, באמצע שידור, באמצע שידור חי, על מה אתה... כן, אחד... לא, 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 אחד הדברים שהכי מעצבנים אותי, שאומרים שהוא משתמש בכל מקום בזכר ובתהילת אחיו, דבר שהוא ההפך הגמור. הוא כמעט לא מוציא את השם הזה. שווה בנפשך, עם אח של שמעון פרס, במקום לעשות שירקס עם משרד הביטחון, שותף של תדירן, ועוד כל מיני דברים, היה גיבור סיירת מטכ"ל שהיה מוסר את חייו למען האומה. וואי, כמה היינו שומעים מזה. בוודאי. זה הכל. הפסקה קלה חברים, אחר כך אנחנו חוזרים לעוד כמה סרטונים מעניינים והתגובות שלכם מהבית שגם רצות כל התוכנית על המסך. מיד. חזרנו חברים כאן רחבת המוזיאון בתל אביב. הרקה לחלוטין כן. יש לומר. אין הפגנה. חוץ אין... מאיתנו אין פה נפש חיה. כאילו ראינו קודם כמה נגנים יוצאים פה, יש פה איזה מוזיאון שהבנתי שלא ביקרת בו אף פעם. אני לא, אני מה שאמרתי רגע, תודה רגע, כבר אני אגיד למי שאני, אבי מלכה אני חושב, מי שכתב את השיר, ילדים זה שמחה, התבלבלתי בין שניהם, זה יהושע סובול, לא הלל מיטלפונקט, ואני מודה לאבי ששלח לי את זה, אני חושב אבי לפי התמונה. מה הייתה השאלה? במוזיאון, כן. אין שום הבדל בשמאלנות של שניהם. אני לא מתבייש להגיד דבר אחד, כן? אני משנת 93 התמחיתי אצל רות דוד החביבה וחברתי בפרקליטות, בפרקליטות מחוז תל אביב, אתה יודע איך זה אצלי חברות מעל הכל. בגלל שהייתה חברה אחר, של אבי שמאי, לא חוקרים אם אותה. היום, אם היום, תקשיב, תקשיב, אני אוהב אותה. אני מצטער, אני מתנצל. אצלי יש דברים שמעל העקרונות. חברות זה עיקרון אצלי. אם מחר יתפסו אותך שודד 10 בנקים, וגם מרביץ במכות בדרך לכספר, אני אגן עליך ויהיה חבר שלך. עכשיו אני אגיד מה שאמרתי לך מקודם. אז אני מ-93, בבניין הזה, בערך בין פעמיים לשלוש בשבוע. ואני מתבייש להגיד שמעולם לא הלכתי 30 מטר ונכנסתי למוזיאון תל אביב, כי אני קצת אחס תרוויש כמוך. לעומת זאת, לעומת זאת, יורם שפטל כן שר. אז מה, יורם שפטל שמאלן? לא, יורם אוהב לבקר במעוזים שלו. תקשיב, אני לא יודע מה, אני ואתה, טוב, זה ערוץ מורשת, אז אני לא אגיד מה היה המוזיאון האחרון שביקרנו. כן, טוב. תמיד אתה חייב להכניס את זה. באמסטרדם אולי. עדיף תצא להפסקה, עדיף תצא להפסקה. טוב, יוסף זוהר מקריית אתא, הוא איש חינוך שהוא מודאג מאוד מהמצב. בואו נראה את הדברים שלו. מועז גולן, ערב טוב. מדבר יוסף זוהר מקריית אתא, מהעיר האהובה עליך. אני איש חינוך, מורה לפיזיקה כבר 12 שנה. לפני זה הייתי איש הגברה ותאורה. ואני מאוד מאוד מודאג מהמצב במדינה. כאיש חינוך, אני לא מבין איך הולכים לפתוח שנת לימודים, ומדברים שוב על שיעורים בזום, והמורים לא כל כך קיבלו הכשרה, זה הכל מה שנקרא בשליפה. אני רואה את כל המצב בארץ, את ההפגנות, את האנשים שאין להם כסף, את חוסר ההתייחסות של ראש הממשלה, שאני באופן אישי בחרתי בו והצבעתי לו, ואני רואה את כל האיומים על ראש הממשלה, ואני רואה את המעקב של השב"כ, ואני רואה את כל ההפגנות, ואני רואה את כל המצב הקטסטרופלי הזה. אני אומר, לאן הולכים? מישהו צריך לקחת את העניינים לידיים. מה עושים? אני מאוד מאוד מודאג. תודה רבה לך.
טוב, אז יוסף זוהר, שהוא גר בעיר שלי בקריית אתא, שמודאג מהמצב, שנת הלימודים הבאה, הפגנות, חוסר התייחסות של ראש הממשלה למצב, ועוד כל מיני דברים, עוד מעט ניגע בזה, ואני גם יאמר שכאן אומרים לי, בועז, אתמול ככה נכנסת באוחנה, והיום הוא עשה מסיבת עיתונאים, עוד מעט נגיע גם לנושא של השר אמיר אוחנה, שהיום ירה, ככה מה שנקרא, כדורים מדויקים בין העיניים, אני אומר את זה שלא יישמע עכשיו וזה, אבל... כן, אבל בוא נענה ל... כן. יוסף זוהר מודאג מהמצב, יש מה להיות מודאג? בגדול יש מה להיות מודאג, אבל... בהחלט יש מה להיות מודאג, כאשר אנחנו כבר נמצאים כעשרה ימים, קרוב לאלף, או בשלושה, ארבעה ימים האחרונים, יותר מ-1,500 נדבקים כל יום, עם עלייה משמעותית בחולים קשה ובמונשמים, אם כי בעיקר במונשמים, אנחנו במספרים עדיין מאוד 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 נמוכים, וגם במספר הנפטרים אנחנו במספרים מאוד מאוד נמוכים. יחד עם זאת, המצב הוא מדאיג ביותר, ומדברים אנשים רציניים שלא יהיה מנוס מסגר נוסף, לפחות חלקי. כבר מדברים למשל על סגר מלא בסופי שבוע. לכן, כן, יש סיבה בהחלט להיות מודאג, ואני רוצה לומר עוד דבר אחד. זה בידיים שלנו. לא, אי אפשר כל הזמן להגיד, זה הממשלה, זה הממשלה, זה הממשלה. הממשלה צריכה לקבל החלטות נכונות, אבל הממשלה לא יכולה, באמצעות משטרת ישראל, לכפות על כל אחד ואחד, או אפילו על הרוב, אם הוא לא רוצה, לקיים את מה שחובה לקיים כדי לשמור על הבריאות של כולם. טוב, יורם, אני לא אגיד את דעתי, אני אגיד לך למה, כי לידי עידן רול הוא הפרופסור סידצקי ובר סימן טוב ביחד, אבל אני, בגלל זה אני משנה נושא, אז אני אגיד לך ככה, דיברנו מקודם בפתיחת התוכנית על הצבועים שאמרו למה הוא לא מחלק, ועכשיו למה הוא מחלק, אני לא אתן את השם שלה, אבל הכתבת של כלכליסט, בזמן שבבריטניה חילקו כסף, אז היא צייצה איך מניעים מחדש את גלגלי המשק, כן. כך עושים את זה בבריטניה, ועכשיו, כשבנימין נתניהו, ואני אומר, זה כתבת בעיתון כלכליסט, לא סתם, כן? מחלק, כן, נכון. זה הפשקביל הכלכלי של ידיעות אחרונות. לא ידעתי. ואז היא כותבת, היא מבקרת, היא אומרת כסף לכולם. וזה בדיוק האמות המידה הכפולות. כן, כן. כן. מה אתה רוצה, את המיקרופון? לא רוצה. או, לא צריך. או כן. בעברית יפה, כן. אספסוף האולפנים. טוב. גם אני מסתייג מהקטע הזה, אבל בסדר, כן. אבל זה לא העניין, אני גם לא מסתכל, תשמעו, מה שקרה עם אבישי בן חיים, שהיום גם כתבתי לו שאני מחזק אותו והכל, כי, תשמע, הייתי שם. לא לידו באירוע הזה, אבל הייתי במחאה הזאת, הוא יצא החוצה. גם כללות הדתיות הוא ספר. כן, כן, ברור, ברור, אני לא נכנס עכשיו שוב, אני לא רוצה להזכיר ולא נכנס לזה, זה לא ראוי בכלל להזכיר את הדברים האלה. אבל... כשאתה נמצא שם ואתה רואה את מה שאתה סופג ואתה מבין, ואנחנו באים ועושים את העבודה שלנו, מה אנחנו עושים סך הכל את העבודה שלנו, זה לא משנה אם הדעה שלי בימין או בשמאל, אז אני מחזק אותו. כמו שאמנון אברמוביץ' בא לפה. ואני חייב להגיד לכם שגם היה לפני איזה שנה איזה עיתונאי שמאל שהותקף, וגם אליו יצרתי אותו קשר ואמרתי לו, תהיה חזק, ואין מה לעשות, אנחנו במקצוע שהוא בעייתי, ולא משנה מה הדעות שאנחנו צריכים לזכור שכולנו אחים. עכשיו, אני רוצה לקחת אתכם לשאלה שכאן הרימו לנו, מפכ"ל בעוד חודש, כל הדברים האלה, לפני שאני אכנס לדברים של אוחנה, ואני שמח, השר אוחנה, שקיבלת את בקשתי אתמול, אמרתי לו בשידור, אני מבקש שתגיד מה קורה, תצא החוצה, נעלמת, והכל, והיום כינס מסיבת עיתונאים, דיבר על הכל, בוא ניגע קודם כל בנושא של המפכ"ל. השם גל הירש טיפה עלה, בום, מוזמן לא לשימוע זה, לפני כתב אישום. עכשיו יש לחץ מושחת של הפרקליטות על רשות גביית המיסים להביא שומות שלו מ-2007 ו-2008, כן. כאשר הכלל יערג ובל יעבור שאחרי 10 שנים מתיישנת הזכות של שלטונות המס לגבות כסף. התיישנות פירוש, זה רק במקרה של מנדלבליט. פירושו, רק שם יש התיישנות. פירושו של דבר שזה בלתי חוקי למעשה ללכת ולחפש בשומות של 2007 ו-2008 ו-2009 כדי לתפור תיק לפלוני. הפעם זה גל הירש, מחר זה יכול להיות כל אחד אחר. כן. כן, מה? אוחנה. יצא החוצה, ירה. כן, אני דפתי את אוחנה בתור שר משפטים מאשר שר משטרה.
אני באמת רואה בו מועמד להיות בכיר, להיות ראש ממשלת ישראל עוד 10 שנים, אבל בעוד במשרד המשפטים הוא הלך עם העם, אז נראה לי שבמשרד לביטחון פנים, מה שאני עדיין קורא לו משרד המשטרה, הוא הולך יותר מדי עם המערכת, זה הכל. אני מייעץ לו להיפגש עם ידידינו דוקטור פיני פישלר, מה שיותר מהר, עד כמה שידוע לי הוא לא נפגש. ביקורת בונה קצת, קצת ביקורת בונה. אבל מפכ"ל עוד כן. חודש, עכשיו הולך לדבר טוב, על זה. טוב, עניין, עניין המפכ"ל הוא באמת עניין מסובך. לדעתי, הרי בסופו של דבר, הוא ביום שהוא התמנה לתפקיד, הוא אמר, בתוך זמן קצר, אני אמנה מפכ"ל. עכשיו, אני בטוח שהוא התכוון לכך. כן. זה לא הייתה אמירה סתם. הוא התכוון לכך במאת האחוזים. ואז הוא התחיל לבדוק בין הניצבים, וראה שהוא לא יכול לבחור את אף אחד מהם. משום שנגד כל אחד יש קופת שרצים מאחורי גבו וגם מלפניו. כולל, ואז, כולל על ממלא מקום המפכ"ל אני העכשווי? אני אומר לך. כן. ממלא מקום המפכ"ל העכשווי, כנראה שהוא לא חושב שהוא ראוי להיות קופת מפכ"ל. קופת שרצים אמיתית או קופת שרצים בהתאם לכל הוועדות רביבי למנהל? קופת שרצים במובן הזה שאף אחד מהם לא יכול לעבור גלאי שקר בסדר. אף אחד. כן? כן? ולכן אין מפכ"ל עד היום, אפילו שהוא אוטוטו חודשיים בתפקיד, ולדעתי הוא מעריך שלוקח לו חודש לאתר מפכ"ל חיצוני. חיצוני. דרך אגב, הסיכוי היחיד לפחות להפסיק את ההידרדרות במדרון החלקלק של המשטרה, שכל שנה נעשית יותר גרוע מזו שהייתה בשנה הקודמת, למנות מפכ"ל חיצוני לחלוטין. לא חייב להיות, יכול להיות, אבל לא חייב להיות דווקא אלוף בצהל. כן. לא נכון, חייב להיות, לא חייב להיות בשום נכון. פנים ואופן לא, אבל אני לא בא ופוסל. אלוף בצהל ולא להתחשב בחבורה הבייתית הזאת שקוראת לעצמה פורום הניצבים או משהו כזה, בהם אחרונים להתחשב. אני רוצה להספיק בשתי דקות שלפני ההפסקה. כותב לנו כאן ירון על ההתאמרות בחרדים, המשטרה, כל הסיפור של ההפגנות, איפה ואיפה, זה ברור, אין חולק על זה. ההתאמרות בחרדים היא כפולה ומשולשת. קודם כל, אני, כפי שאמרתי כאן הרבה פעמים, אם יש קבוצה שהיא מקופחת בבתי המשפט הישראלים, בעיקר בבית המשפט העליון, היא החרדים. הדוגמה הכי טובה לזה זה פסק הדין השערורייתי, ההזוי, הגנוב והגונב בעצמו על ביטול הבחירות בעיריית בית שמש, אבל יש עוד הרבה. החרדים, תראה, המשטרה מרביצים או לא מרביצים לכולם, כן? לא עדי כדורגל, למפגינים מימין, קצת אפילו למפגינים משמאל, יותר מכך לחרדים. ודווקא ההתעלמות של התקשורת היא בוטה. המכוונת. התעלמות מכוונת. אני אתן לך דוגמה הכי קטנה. כולם מדברים על התצלום בים, שהתפרסם באחד האתרים היום, תצלום בים, היה מוקד סכנה, ומה הראו? לא הראו איזה צפונית או עם חוטיני, אתה מבין? הראו חרדי, שבעיניי זה נראה חצי, איך אומרים פוטומונטאז' בשפתנו הקדושה? זה היה נראה חצי פוטומונטאז'. מבושל. ומבושל. והם מקופחים על ידי המשטרה ועל ידי התקשורת, ואני ראיתי סרטונים שהם חטפו מכות רצח אתמול בהפגנה, ואף אחד לא מדבר על זה. תראה, ההפגנה של החרדים אתמול בירושלים הייתה, נכון שהייתה מלאה גידופים מכוערים, גידופים מכוערים ביותר, אבל היא הייתה 10 מונים פחות אלימה מאשר ההפגנה של הספסוף בבלפור. למה אתם הולכים רחוק? ותראה את ההבדל בהתנהלות של המשטרה בבלפור, הם פשוט עשו רק דבר אחד, מנעו מהספסוף לפרוץ לתוך מעון ראש הממשלה. במאה שערים, או לא במאה שערים, איפה שזה היה, הם התפרעו. השוטרים התפרעו. אז עכשיו בוא נספר, אתה אומר, בוא דוגמה, הנה דוגמה חיה מהרגע הזה, בוא נספר לכם, רגע לפני שנצא להפסקה, הודעה של דוברות משטרת ירושלים, מחאה בכיכר השבת, כוחות משטרת ישראל פעלו, זו דמה עכשיו, פעלו לפני זמן קצר בצומת כיכר השבת, לאחר שכמה עשרות חסמו את הצומת ושיבשו את התנועה, השוטרים עטפו את המפגינים למדרכות והשיבו את התנועה לסדרה, גם נעצר עוד אחד. זה שצריך להפזר אין ספק בכלל, אבל כאן הפגנה שמתחילה לפני המשטרה, לפני זמן קצר, עשרות, בתוך שניות מפוזרים, ואילו בשמאל, שעות על גבי שעות, ורק אחר כך עוד כמה שעות, אחרי שהרסו בלי סוף, ורק אז מפוזרים. אגב, זה אותו אופר מהמשטרה שסירב לתת לנו אתמול, סגן הדובר בירושלים שסירב לתת לנו אתמול תגובה על הפנייה שלנו, ואמר, אני לא חייב לכם,
לא חייב לומר לכם מה תגובתי. היום כבר התקשרו להם במשטרה שאני לא אשתולל יותר מדי על העניין הזה. אנחנו נמצא את כל העניינים האלה, כי לתקשורת צריכים לתת תשובות. גם אם התשובה תהיה אין תגובה, תשובות צריך לתת. הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים כאן לרחבת המוזיאון בתל אביב. מיד. כותב לנו עודה, אם תוביל את הפאנל להתייחס לשביתת העושים. התייחסות קצרה שלך. את הצוות. טוב, השביתה הזאת מוכיחה שהעובדים הסוציאליים הפכו למעשה למחבלים חברתיים. חד וחלק. לעשות בתקופה הזאת שיש בה צורך בעבודה סוציאלית יותר מכל תקופה אחרת שסחורה לנו בזמן האחרון. דווקא בזמן הזה להתחיל במאבק מקצועי, שאני לא נכנס בכלל לשאלה אם הוא צודק, אם המספרים שהם נותנים הם נכונים, נניח שהם צודקים, נניח שהמספרים נחוקים, בואו נחכה, אתם מקופחים כבר כן, לת... כולם מפגינים, אז גם הם רגע, יש הבדל בין הפגנה לבין שביתה והפקרה של מאות אלפי משפחות שנזקקות כמעט על בסיס יומיומי לשירותים שלהם. אין לי שום בעיה שהם מפגינים, אני לא נגד ההפגנות שלהם, אני נגד השביתה הפראית, המופקרת, הבלתי מתחשבת, ההפקרות המוחלטת מבחינה חברתית. טוב, בואו נעבור למזי כהן, לא מזי כהן שאתם חושבים, אלא מזי כהן מירושלים, על נושא של מימון משפחות המחבלים. בואו נראה את הסרטון שלה. ערב טוב בועז, רציתי להעלות את נושא מימון משפחות המחבלים. נתנו הערב תושבות ארעית לאימא של מחבל. מי משלם לה את כל ההוצאות? אנחנו, ממה שאנחנו משלמים לביטוח לאומי, עם כל הכבוד. ההוצאות האלה שאנחנו מוציאים, אנחנו מעדיפים שהם יבואו לאנשים שאוהבים את ישראל, ולא אנשים שנלחמים נגד ישראל. טוב, ראינו את הסרטון של מזי כהן, אני אומר צודקת בכלל בכל הנושא של המימון הזה של משפחות מחבלים, תושבות ארעית להם מחבל, והציבור מממן את זה הרי. תשמע, אני לא מכיר בדיוק את הפרטים של המקרה הזה, אני לא מבין למה היא תושבת קודם, את הפלסטינאית, לא, אבל זכור לי מקרה אחר, שבזמנו שר הפנים, נדמה לי דרי, החליט לשלול את האזרחות ממחבל שהוא... מאנשי חמאס, ממחבלים שהוא ברצח. ובא פוגלמן ויר... בדיוק, אז זה הכל. פה גם במקרה הזה אני רוצה קצת להגיד לך, לא רק זה, גם נתנו 10,000 שקל הוצאות נגד המדינה לאימו של המחבל. ואני לא מכיר את הפרטים, אני לא יודע, אני לא יודע אם יש זכות באמת, הבנתי שגם הטעם לשלילה הייתה שהיא שיפחה את המעשה, כן? מה אני אגיד לך? אני בעד שכל בן אדם יענש בשביל עצמו. אבל עם זאת, אי אפשר, תראה, אי אפשר, הרי מדע המשפט יותר ממדע, פחות אומנם ממדע הפסיכולוגיה, הוא עדיין די, בהרבה מקרים, מדע הפלסטלינה. אז אם זה בדברים כאלה שזה פלסטלינה, אז שיהיו שופטים שיעצבו את רוח הפלסטלינה של העם. זה קצת יותר צודק מאשר את הרוח של המיעוט, האומנם הנאור והנשגב, שהם באים ממנו. יורם. טוב, אתה יודע מה... נעזוב, אני כל כך הרבה דברים אמרתי בעניין הזה שזה כבר מוציא אותי מהכלים ואני הפעם אבטר על זכות האמירה. זו גם אמירה. אתה רואה, כן, לא כמו דובר המשטרה בירושלים כן. של אופר. אגב, לא רוני, כי רוני אנחנו גם משתתפים בצערו שאימו נפטרה, אז כולנו כאן באולפן הפתוח שלא ידעו צער, אבל דוברות משטרה אתמול, אתה יודע, אני כן. פונה לשאול, אומר לי דובר המשטרה כך, שיחה שאני מקיים איתו, אומר לי כך, אתה גם לא יודע כך, הוא אומר לי, אבל ההפגנה בירושלים היא לא רישיון. אני אומר לו, רגע, אם ההפגנה היא לא רישיון, למה חסמתם עבורם את הכביש? למה אתם לא מפזרים אותם? ככה המשטרה החליט, אני אומר לו, מה זאת אומרת? תן לי תגובה. אז הוא אומר לי, אני לא חייב לכם תגובה. אני לא חייב לכם הסברים, יותר נכון. אבל אני רוצה לומר לך שזה לא החלטה של המשטרה, אלא החלטה של פרקליטות המדינה. להכיל ולהכיל, והכוונה... מה, עוד מבית המשפט גם נלך יותר על של הזכות להפגין? אבל זה לא הפגנה, זה לחסום כביש. לתושבים, ראינו את הזוג המבוגר אתמול, בנימין ושיפרה גליקמן שירדו אלינו, בני 85, בנימין בן 85, ירדו מהבניין למעלה, גרים ברחביה, ממש מול מעון ראש הממשלה, בבניין הגבוה, סובלים, הוא סיפר לנו על הסבל שלו,
אדם דור חמישי בירושלים, כן. מספר על הסבל שלו שכבר כמעט רצו למכור את הדירה ולעבור משם, זוג שבא באמת בשנים המתקדמות רגע, לחיים. שים לב, כשאנחנו היינו משתתפים בהפגנות נגד היועץ המשפטי הגרוע מקום המדינה, אדון מנדלבליט, לא נתנו לנו להפגין על יד הבית שלו. בשום פנים ואופן. הרחיקו אותנו מאות מטרים מהבית שלו. אנשים לא יודעים, המפגינים בחיכר גורן לא יודעים שהם רחוקים מאוד מהבית שלו. ספק אם הוא שומע את המחאה. לא רק זה, אלא הכיכר הזאת היא לא צמודה במובן זה שההפגנה שם מפריעה למנוחה ולחיים השלווים והנורמליים של מי שגר מסביב. ואני אומר לך שגם בהפגנה האחרונה המשטרה אסרה למפגינים לרדת לכביש. יפה. בהפגנה ברישיון. אז אני אומר לך שהנה אתה רואה את ההבדל. מנדלבליט דואג באמצעות זה שהוא נותן הוראות למשטרה לאפשר לו לחיות בשקט בבית שלו. ומנדלבליט דואג שלראש הממשלה לא יאפשרו לחיות בשקט בבית שלו. אחרי שאמרתי את כל זה, אין לי שום בעיה שיפגינו נגד ראש הממשלה מפה עד עוד 100 שנים. אבל שיעשו את זה בצורה שלא תפגע במנוחת השכנים ולא תפגע ביכולת של ראש הממשלה לתפקד, כי הוא עובד שמה. כן. הוא עובד שם, הוא לא ישן שם, הוא עובד שם. טוב, אני רוצה להקריא לך את מה שאומר עכשיו חבר הכנסת משה גפני, יושב ראש ועדת הכספים. הוא מגיב לתוכנית המענקים הזאת. הוא אומר, אני לא מבין למה צריך לתת כסף למשפחות עשירות, למה לא לתת באופן דיפרנציאלי, למה לא לתת לפי מספר הילדים. אני כן מבין למה הם מנסים למנוע מלהעביר את זה בחקיקה בכנסת, כי שם יבואו לידי ביטוי עמדת הציבור. החלוקה הזאת בעצמה יכולה לגרום. אז החלוקה היא לא בסדר, אבל, וברור שמשה גפני יגיד שצריכים לתת את זה לפי מספר הילדים, כי הוא בא מהקבוצה שיש בה הכי הרבה ילדים. לא, גם עוזר לערבים, אם כן ערבים פחות, ערבים עושים פחות ילדים חרדים. כן, הוא צודק, תראה, הוא צודק לחלוטין. זה מחזיר אותי לעוד ויכוח. תמיד אומרים על קצבת הנכות, עזוב אותך שמולי שבאופוזיציה הוא בעד ובקואליציה הוא נגד, אבל אני גם נגד העלאת קצבת הנכות. למה? מאותה סיבה בדיוק. אני גם נגד העלאת קצבת הסגנה. אסור שמי שלא עובד יקבל לא, אותו כסף אסור, של מי שעובד. אסור שלמי שיש לו הרבה כסף ממילא יקבל תוספת. העלאת קצבת הזקנה למינימום, אמא שלי מוותרת, לא צריכה. גם אמהות רבות אחרות, גם אמהות מיליונריות לא לי, זה. תסלח לי, בכל כן. העולם המערבי, כן. קצבת הזקנה מושפעת מהשכר, מהשכר היא כמו פנסיון בהיבט הזה, נכון. ששילמת יותר, נכון, אתה זכאי לקבל יותר, נכון, אבל אם אצלנו הרי קוראים לזה ביטוח, נכון. בביטוח כמה שאתה יותר משקיע בפוליסה, ככה כשמגיע זמנך ליהנות ממנה, נכון, אתה נהנה ממנה יותר. אבל אצלנו זה לא ככה, ולכן אם אתה תרצה לתת לכולם, תיתן גם לעשירים וגם לעניים, זה לא בסדר. נקודה. אותו דבר, אני חצי מסכים עם גפני. אבל עוד פעם, יאללה, בוא נתרום. לא, יש פה, סליחה, יש פה היבט נוסף. כן. ברגע שאתה קובע קריטריונים, כן. הכסף לא מגיע לחשבון, הפקידים מתחילים לבדוק, Okay. והבדיקות מתחילות ולא נגמרות. ממש ככה. השאלה כאן אם בגץ יכול להתערב, להגיד החלוקה הזאת לא מתאימה. בגץ יכול לעשות ככל העולה על רוחו. זאת אומרת, הכסף הזה עוד זמן לביצוע. לא. שמע, תראה, יש דברים, לא, אבל בגץ, מה שכן יעשה, הוא יראה שהוא הבעל הבית. גם אם הוא לא יבטל את ההחלטה, הוא משדר, נכון, אני לא ביטלתי את ההחלטה. אבל זה אני הקובע. אני קובע אם לבטל או לא לבטל, להוריד הרבה, להוריד קצת. אם אתה תשלם על טבק מפוזר אותו כמות מס כמו על סיגריות או פחות, כל זה לא שר האוצר יקבע, שום דבר, לא הממשלה, לא אף אחד, לא ועדת הכספים, בגץ יקבע. לטוב או לרע, הכל. אבל הוא יקבע. בינתיים. כל עוד אנחנו במצב הנוכחי. אני אומר, כל עוד אנחנו חיים תחת משטר האימים של הדיקטטורה של בגץ. כן, טוב, אלאור סגל שואל, מדוע בכלל מאפשרים, הוא לא מצליח להבין, והוא שואל, מדוע בכלל מאפשרים הפגנות כאלה המוניות בתקופת הקורונה? וזאת באמת שאלה שאין לי תשובה, מה זו הזיה הזאת, למה אי אפשר להתקהל בשום מקום? צריך לבדוק, אני לא יודע מה קורה במדינות הדמוקרטיות שכולם הוקעו על ידי הקורונה, האם בשיא תקופת המגפה
האם התירו הפגנות או לא, אני לא יודע, לא, אני מודה לא ומתוודה. לא, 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 אבל אני, לא, לא, אבל תשמע, אם מסתבר שברוב המדינות הדמוקרטיות, ואני לא אומר שזה ככה, אבל אני אומר, נבדוק ונראה שבמרבית המדינות הדמוקרטיות, בשיא הקורונה, לא אפשרו בשום פנים ואופן לקיים הפגנות, אנחנו צריכים גם לאמץ את הנוהל הזה, משום שאנחנו כרגע בשיא הקורונה. ידידי, ידידי, אני לא רוצה לדבר על הקורונה, ידידי המלומד, עורך הדין הלאומי, אלי וילנר, שהוא גם פסנתרן חובב וגם חולה על השפה העברית, מומחה גדול, כותב לי שפוטו מונטאז' בעברית זה תמונה משובצת, או אם מתכוונים לפעולה עצמה, שיבוץ תמעה, שיבוץ תמונה, ומשה בן אבי, צופה שלנו מארצות הברית, כותב על מקרה גל הירש וכדומה, עם סיכולים פוליטיים מהמקפצה, אפילו בארצות הברית, איכן שאני תקוע, לא עושים זאת כך. אני לא כל כך מקבל את המונח תקוע, תקוע, כן. משום שהוא אזרח ישראלי, כן. והוא בכל שנייה יכול לתקוע את עצמו כאן. משה בן אבי, תיזהר, הוא אומן לחימה שמלמד אמריקאים איך להילחם, שלא יבוא ויסגור איתך חשבון. לא, אני צוחק כמובן. הוא יהודי יקר, תאמין לי. גם יהודי וגם ישראלי. כן, אנחנו לקראת סיום צופים. אה, סליחה. אני רוצה משהו אופטימי, ארי, משהו אופטימי. או, זה גם אופטימי, זה גם אופטימי. אבל משהו אופטימי, אתם יודעים, יורם, אנחנו נוסעים הרבה, בשתי דקות שנותרו לנו, אנחנו נוסעים הרבה, רואים הרבה, רואים את ההתפתחות כאן בארץ. אני נסעתי עכשיו מהמשרד, במונית, מהמשרד שלי אינה. אני חושב, אני לא מגזים, שראיתי מאות מנופים בפעולה, מאות, אני לא מגזים, מאות מנופים, לאן שאתה לא מסובב את הראש, או בונים בניינים, או משפצים כבישים, או מטפלים ברכבת התחתית שעוד עוד תהיה בסוף, בזמן. בניגוד לתוך, לא, לפני הזמן. לא, לפני הזמן היא לא תהיה, על מורה 2021. בגלל הקורונה, אומרים שזה יוקדם. שזה יוקדם במספר חודשים. אוי, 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 חלום. אגב, אני זוכר עוד פעם, דוגמה לספסוף של האולפנים. כשהתחילו העבודות על הרכבת התחתית, כן. אמרו שכל גוש דן יוצף בחולדות. כן. אי אפשר אוקיי. יהיה ללכת אז ברחובות. אז שני דברים. משה בן אבי כותב, ילדיי פה מנישואים קודמים מיהודיה אמריקנית, לכן אני תקוע, אסיר ציון הבאי, אני מקבל את הזה שלו. בית עזוב, אני אגרום לך חייך. אחד פה הזכרת לי, יורם ונציות. אחד מחבריי השמאלנים, אתה יודע שיש לך במחאה הקלה. יוצאים כל הצפונים הנחמדים עם מחמורת וזה, בשבת בערב, אין להם מה לעשות עם הילדים, מרימים דגלים מעל קשרים. עולים, כן. אומר, כן. עולי, הרגע עבר פה יורם עם הפור שלו, והניף לידינו שתי אצבעות, ואחרי זה הם גם קיללו אותו. לא, לא, אצבע משולשת. לא, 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 יורם, יורם. אצבע משולשת. הם אמרו בי, לא פה. לא, אמרתי מה שעשיתי, הדגמתי מה שעשיתי. לא, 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 בסדר, בסדר. הדגמתי מה שעשיתי. אז שים לב, יש תהודה לזה. בהחלט. כי כל מוצאי שבת אני עובר שם, והם נמצאים על הגשר. אמרו פעמיים. דרך אגב, לא אצבע משולשת אחת, שתיים. אני עוזב את העגל לרגע, מעיט את המהירות. טוב, יאללה, זה תעשה בדרך, לא אצלנו בתוכנית. כל הארץ בשיפוצים, כותב יוסף אסרף. אסרף, איזה רב אחד אמר לי, איך הוא אמר על תקופת הקורונה, הקדוש ברוך הוא הוציא את העולם לתקופת שיפוצים. כל העולם. אנחנו תמיד מסתכלים מה קורה בעולם, הזכרת קודם בעולם, האם מפגינים או לא, אותי לא מעניין מה קורה בעולם. אנחנו מסתכלים רק מה קורה אצלנו בארץ, אני גם לא חושב שהעולם מעניין אותו מה קורה כאן, חוץ מלחסום אותנו בלא לטוס למדינה כזאת לא או לא, אחרת. לא, אבל אני אומר, אנחנו בעניינים של הפגנות, אין לי שום בעיה שאנחנו נפעל לפי נורמות מקובלות בזמנים כאלה במדינות דמוקרטיות. צריך פשוט לראות איך המדינות הדמוקרטיות מתנהגות בעניין טוב, הזה. אז הנה, קחו דוגמה. בהחלט אנחנו יכולים לאמץ. קחו דוגמה, עם ה-N95 פה. אחד יש לו כזה, אחד אחר. תודה רבה, יש לך בדיוק שנייה. אני חייב להגיד שאני אחד מהמזלזלים, הולך ברחוב כמעט בלי מסכה, סליחה. אני אחד מאלה שיפנה למשטרה שיכנסו אותך. עד כאן האולפן הפתוח מרחבת המוזיאון בתל אביב. גם מחר אנחנו נהיה במקום אחר, בארצנו היפה. תודה יורם שפטל, תודה ארי שמאי, תודה גם לכם. לילה טוב והמשך צפייה מהנה.